was sent into the market, I'm the market. Everything depends what you have in your mind when you read that. Where is the מחשבה בן אדם when you take that. לכן יותר חשוב המחשבה מאשר כל הניקוד וכל זה. גם זה וגם זה. כי לכל הפחות אתה נתלה בדילוגו על האהבה, לכל הפחות. אם לא זה חסר העיקר מהספר. אז יש לי שאלה. יש לי עכשיו, אומר לי, הטעם אומר לי, קח אותי לתפארת האצילות. קחתי לאיזה מקום. אבל הרגליים שלי עקומות. יש לי שתי רגליים במקום 4, ואני כולי דק, איך אני אגיע? לאן אני אגיע? זה בנוי בצורה הזו, הניקודים והטעמים בנויים בצורה כזו, שזה ייקח אותי עד המקום שאני רוצה להגיע. לכן אנחנו מחזירים על דגשים, אנחנו מחזירים על טעמים, אנחנו מחזירים על תיבות. אז חלילה, כי אחרת זה לא מגיע למקום שלנו. אם בן אדם הוא לא עשה כזה, ושלח אותו למקום שלא היה צריך להגיע, יש דרך להציל אותו, להחזיר אותו בחזרה למקום שצריך? אנחנו בדיוק עברנו יום כזה. עברנו את ערב פסח. ערבית דערב פסח. אחד התפילות הכי חשובות שיש לנו בשנה. הוא לא חשוב, זה נחמד, צחצחים, הוצאנו את החמץ. אומר חמדת ימים, פסח, ערבית דערב פסח, כל התפילות שלנו חצי, המלאכים בלי כנפיים, המלאך ההוא יש לו 1 במקום 3, 1 במקום 4, יש לו 2 במקום 4, יש לו 1 במקום 2, כל מיני דברים שעשינו במשך השנה. בערבית, לפני פסח, אנחנו מביאים אותם לקדוש ברוך הוא, מתקן לנו את כל התפילות שיצאו לנו לא טוב במשך השנה. ואין זה קורה, או בן אדם יש לו חלק בזה? בעצם זה שהוא מתפלל לנו. אבל שהוא לא בא עכשיו ואומר, הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני צדיק יסוד עולם, אצלי אל תחפש. תחפש אצלי, ואני בלגניסט, אני לא זוכר לך. אני לא זוכר, שכחתי, אני לא זוכר. והזוהר אומר לו, תמיד, יושב לנו על הצוואר, להקפיד ולהגיד אותם, למה? אומר הזוהר, שכשאדם מוציא את התיבה מהפה שלו, המלאכים עד איפה יכולים לעלות? עד, נגיד שהם באו מיצירה, עד מלכות לבריאה. לא, שם לא יכולים יותר לעלות, נעצרים. טוב, איך זה ימשיך? אני רוצה להעלות אותו למעלה. הוא אומר, מכוח הטעם. הטעם עכשיו מושך לי. עד המלכות לשם הגיע בעצם הטעמים, הניקוד לקח אותם. מפה המחשבה שלי כבר לקחה. בסוף מה הוא עושה? הם מתפצלים, אומר הזוהר, כל התיבות שלו מתפצלים לשתיים. לאור וכוח. מה עושים איתו? הוא אומר, האורות עולים לעולם העליון, והכוחות משנים גורמי שמיים. לא הכוחות? משנים גורמי שמיים. כוכבים וכך הלאה. זאת אומרת, מה אומר הזוהר במילים אחרות? שאני בכוח הדיבור שלי יכול לשנות את העולם. אני בכוח הדיבור שלי, בכוח של הדיבור, יכול להפוך את העולם מן הקצה לקצה.